Ya la. ימין, ימין!
bam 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 oh bam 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 there what's that doom tak ta ta doom doom tak למדתי לך חיזוקים אני אבוא למדת אותנו חיזוקים של הדס תעשו כולם ביחד וכולך מתבלבלות מה זה עלה לכם? די, היא קצת יחד את האחוריות סליחה? אפשר לעשות את זה? תם, תם, תם כאילו, את מתבלבלת וחוזרת חזרה ביתה, תראה, ביתה ואוף תעביר משקל, אוף אוף שלום טאם, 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 בום, טאק, ביתה, טאק, דום, דום, טאק, דום, דום, טאק, טאטה, דום, דום, טאק, שפק, טאטה, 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 לכי תתחיל את הצ'ק, הבק בוכה, טאטה, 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 לא רואה את זה, אבל מה עשינו? בואי נראה לך עכשיו, יאי! מתו המלגליות! עכשיו בעזרת השם זה יצליח
רק את זה, בלי לרדת למטה, אתה לא צריך. יאללה.
להיות פה, לא משנה שאני אשם, נכון? גם כאן אתה עוד חזרות! אין מה לחוץ, צריכה לקחתי חצי שעה איתכם, צריכה לעשות את זה לבד. אז זה כמו טוקי, שתיסו את זה למעלה. אין, אבל תזכרי מה זה, נראה לך עוד פעם, תזכרי, לא. אנחנו תעשו כמה דקות לבד ואני אבוא נמשיך. נעשה את זה ביחד איתכם, מה קרה עם בלחץ? שלום, ארבע, שתיים, שלוש, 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 ארבע, שתיים, שלוש
המעבר מפה, איך שהרגל באה, אחת. מפה. הרגל פה, אז אחת. מי זה הטלפון הזה? שלי. די. אה? שלוש. ארבע. איך הטלפון שלך פולט פה בשביל? כי יש לה דיסקוטי בראש. יאללה, פעם אחרונה, נהיה בת איתכם. זה מסבירה. איך זה לבד? וזה מוקלט, תורמה, דעלה, קיום.